חלק גדול מתביעות רשלנות רפואית המוגשות בארץ ובעולם הינן עקב רשלנות רפואית בניתוחים שונים. הפעילות הרפואית הינה מורכבת ביותר ודורשת הן ידיעה של הצוות הרפואי אודות מצבו של החולה והן תאום בין אנשי הצוות כגון מנתחים, מרדימים, אחיות, טכנאים וכדומה. הנזק עלול להיגרם בין היתר מביצוע כושל של טיפול פולשני או לחילופין מאי ביצוע הטיפול או השתהות בלתי סבירה במתן הטיפול, היוותרות גוף זר בגופו של החולה, ביצוע ניתוח או טיפול מיותר בהיעדר התוויה רפואית, קשר במהלך הרפואי לאחר הטיפול הפולשני. על המגיש תביעת רשלנות רפואית בניתוח להוכיח כי הרופא לא נהג כרופא סביר. דהיינו, כי הרופא לא השתמש במיומנות או לא נקט מידת זהירות שרופא סביר ונבון וכשיר לפעול באותו משלח יד היה משתמש או נוקט באותן נסיבות.